דרך המחשבה על מצלמות ובניית מצלמות, כמו דרך המחשבה על שפה פילוסופית או שפה מטאפיזית, אני טוען שהאומנות, הצילום, מאפשרת לנו את אותו דיון בידיעה או באי ידיעה שהשפה הפילוסופית מאפשרת או אפשרה, רק שהעיסוק בצילום מרחיב לנו את השפה הפילוסופית. המציאות היא לא מה שרואים, אלא הסך הכל שהוא לא בהכרח רק דרך חוש הראייה. מצלמה הכי מוצלחת שמראה את זה, זה בעצם המצלמה צפון דרום מזרח מערב. בעצם היא מצלמת 360 מעלות, לא משנה איפה אני עומד ביחס למצלמה, כי בכל מקרה המצלמה גם מצלמת אותי וגם מוחקת אותי בעת ובעונה. זה נגטיב שמונח בצורה אלכסונית, ובעצם קולט בעת ובעונה אחת 360 מעלות. בכל דופן יש נקב שמצלם יותר מ-90 מעלות. קני גילוח נמצאים פה, רואים אותם אפילו. המחשבה שלי הייתה לבנות מכשיר כמו שכאילו יש פרספקטיבה אחרת לכל סיטואציה. איך אנחנו יכולים באמצעות הכלי הזה שאני פותח אותו ומייצר אותו, לחשוב מה אני רוצה לצלם, ואחרי שאני ידע מה אני רוצה כאילו לעשות, אני אחשוב מהו יהיה הכלי המתאים לדבר הזה. ולא בצורה מכנית לקחת כלי שנוצר מראש בצורה ניטרלית ובצורה מנוכרת לסובייקט. אבל המצלמה של ארבעת הכיוונים נוצרה כשחשבנו לצלם את ירושלים ולדבר על האופן שבו השלטון מאז 67 מוחק את קו התפר בין ירושלים המזרחית והמערבית. עכשיו, אחת האופציות החדשות הרדיקליות זה המצלמה האופקית. אני מצלמת מהצד הזה ומהצד הזה, וגם יש לה אלמנט נוסף שהיא מצלמת בשלוש שכבות. לחתוך את המציאות גם לפלחי, פלחים אופקיים. כלומר, יש פה שלוש סדרות של עדשות שמתכתבות עם נגטיבים ששוכבים בשלוש קומות. ברגע שהאור חודר דרך הצמצם, דרך החריר, הוא פוגש את שפת הנגטיב. הלשכה האפלה היא בעצם הנגטיב עצמו. צילום עיתונות לא מצלמים איתה, מצלמים איתה צילום מציאות, מה שבעצם הצילום ביקש להיות, תיעוד מציאות. כיוון שהצילום בעצם מתחבר למקום שבו המצולם עומד. כלומר, אין גם הפרדה בין סובייקט-אובייקט שיש במצלמה הרגילה, שהאובייקט שלך תמיד נמצא ממול. השטח שמפריד אותך מהאובייקט במצלמה הרגילה נמחק בגלל העדשות, בגלל הזום, בגלל הווייד אנגל וכן הלאה. במצלמה האופקית, כל מה שנמצא בינך לבין הדבר שאותו את מצלמת מתועד. העדשה במצלמה הארוכה היא כל הגוש חמר הזה, זה בעצם הופך להיות עדשה. וכל פעם אני מנקב אותו אחרת, כלומר בכל צילום אני בעצם מחדש את האופן שבו אני מבקש לבנות את היחס בין המציאות לבין מה שנקלט על פני הנגטיב. והיא לוקחת את כל הנגטיב וחושפת אותו כאילו הוא חזית של התודעה שבעצם תופסת את המציאות בלי חלוקות. כן? המצלמות שבעצם מחליפות את העדשה הרגילה, יש להם סדרות כמו הסדרה הזאת. למרות שאני כאילו מכוון את המצלמה כמו שצלמים מכוונים ממול, האופן שבו הדימוי מתקבל זה דווקא מהצדדים. כלומר, זה כאילו סוג של מבט צידי ולא מבט ישיר. למה לי יש תשוקה לתעד את המציאות? זו שאלה שהיא לא קשורה לעניין של המבנה של המצלמות, היא קשורה יותר לשאלה הפילוסופית המרכזית שלנו, מה יהיה שם? כלומר, הרצון שלי לדעת בעצם מה קורה שם, מה יהיה שם. וחיכיתי לראות את התגובה. בשבילי זה היה נראה כמו נצח, אבל זה היה פחות משנייה. ואז קפצו עליי משמאל השוטרים, פיסטתי את הפרצוף אליהם, תוך כדי כך המשכתי לראות. לא ראיתי את הגב של רבין בגלל שכך תכננתי. השוטרים נגעו לי בגוף, אבל היד הייתה חופשית.
אפשר היה לנטרל את המתנקש גם במרחק של מטר. ההוראות היו חד משמעיות. בנסיבות כאלה חייבים לראות את הידיים. אם רואים נשק, חייבים לנטרל את המתנקש. רצוי בלי שימוש בנשק, אבל אין מניעה לשלוף נשק ולראות במתנקש. אמיר ידע שהמעשה שלו יגרור יריעה. הוא ידע שהוא מסתכן במותו. שהאקדח המופנה לעבר ראש הממשלה מסמן אותו כסלע עולה. הוא קיבל על עצמו את השליחות המוחלטת. אף אחד לא רצה את קורבנו של אמיר. השוטרים לא נגעו בנער, והוא, מי שהבחין שאיש אינו חפץ בקורבנו, המשיך לראות שהוא אחוז בידיהם. הגעתי מתוך הכרה מוחלטת שאצטרך למסור את חיי למען הצלחת המשימה הקדושה, ולא הייתה לי שום תוכנית בריחה. הוא היה נתון בידיהם. הם חשו את גופו נושם, גוף משם בין ידיים של חוק. לא זר מספיק כדי להורגו בדם קר, לא מוכר מספיק כדי להורגו מתוך נקמה על בגידה. מוות חסר הצדקה. ואיש לא ירה. החל מהרביעי לנובמבר 1995, מדינת ישראל התקשתה להצדיק את הרג בניה בלבנון, את מותם של אזרחי אלמן ירושלים, ואת עינוי נתיני הפלסטינים למען ביטחונה. והמוות המוצדק כבר לא היה מובן מאליו. לרחם על העולם, למצוות, על חמור, בצייתנות כזאת, מהנגב עד המוריה לעזבה, לסמוך על אבא כזה, שישכים להרגו, שיכלה את אבי ואת יחידו, את אברהם בבית סוהר, בבית מחסה, במרתף הבית, ובלבד שלא ישחט. זכור את שעשה אביך לישמעאל אחיך.